אומרים שאיזה כומר אחד ראה שכל השיכורים בכפר כבר הגזימו. הם הולכים לעבוד, אתם יודעים, גוי הוא לא שיקור עם חשבון, הוא שיקור, טוטלוס. הוא הולך, עובד, במקום להביא כסף לביתה, קצת לקנות תפוח אדמה, מהעבודה לאן ישר הולך? לבית מרזח. מי מרוויח עליו? היהודי. מוכר לו את האלכוהול, הוא מוכר... כל הכסף שעבד היום הלך לאלכוהול. באו כל אנשים לכומר הזה, התחילו לבכות לו, אין לנו אוכל, הילדים מתים מרעב. אז האנשים פה, הוא כינס את כל העיקרים, והוא אמר להם שעכשיו הוא הולך לתת להם עונש וכנס. מי שנכנס לבית מרזח במשך השבוע הזה, הולך לקבל עונש. אבל לפני כן, אני רוצה לדעת, על מה אתם מתלהבים? אז הוא ביקש מאחד העיקרים, תביא מהבקבוק רגע. הוא לקח בקבוק, שתה. הקיא את עצמו. הוא אמר, לא צריכים עונש, זה העונש. אין לי עונש לכם, יותר עונש מזה אין. אתה נמצא בעולם הזה, בתוך העונש הזה, והוא מרגיש שהוא בגן עדן בכלל. הלא טוב לקח אותו, והוא מרגיש שהוא בעננים. צריכים לדעת, שהאדם צריך לדעת, באנו לעולם הזה למשימה. איך לוקחים את העגול והנחה לתוך מעגל השמחה.